אז אתמול בנק ישראל הודיע לנו שהריבית נשארת בעינה, ואני מיד יצאתי עם פוסט ברשתות החברתיות שאומר כך: המשוואה היא פשוטה, כשהריבית גבוהה המרווח נמוך, כשהריבית נמוכה המרווח גבוה. אני אנסה להסביר בקצרה למה התכוונתי ולמה דווקא עכשיו הוצאתי את הפוסט הזה. אתמול בין השורות היה ניתן להבין שאנחנו לקראת ירידת ריבית במשק בטווח זמן הנראה לעין. בואו נתחיל מהבסיס. מה זה המרווח? המרווח זה בעצם מה שהבנק מוסיף על ריבית בנק ישראל. מאחר וריבית בנק ישראל היום היא גבוהה והבנק כבר מרוויח יפה מאוד ממנה, הוא שם עליה מרווח נמוך. למה הוא עושה את זה? כדי להישאר אטרקטיבי ותחרותי. כאשר הריבית תתחיל לרדת, הבנק ישים לנו מרווחים גבוהים יותר, וזה כדי לפצות על ההפסד בירידת הריבית. לכן היום אנחנו נמצאים באיזשהו סוג של חלון הזדמנויות שאנחנו עדיין יכולים לקבל מרווחים נמוכים מהבנקים. כבר היום הבנקים מתחילים לתמחר את ירידת הריבית, והם נותנים מרווחים מעט גבוהים יותר מאשר הם נתנו לפני מספר חודשים. אבל עדיין אנחנו נמצאים בחלון הזדמנויות שניתן לעשות מכרז ריביות אפקטיבי ולהשיג מרווח נמוך. ולמה זה חשוב עבורכם להשיג מרווח נמוך? המרווח זה בעצם מה שהולך איתכם לאורך כל חיי המשכנתא. מה שמתעדכן זה העוגן. אז אני יודע שזה נשמע לכם הפוך על הפוך, שדווקא היום בסביבת ריבית גבוהה עדיף לקחת משכנתא ולא לחכות לירידת הריבית. אז אם משהו לא ברור לכם, אני כאן בשבילכם. כל שאלה, שיחת ייעוץ ללא עלות, ללא התחייבות, אני אסביר לכם בדיוק למה דווקא היום זה הזמן הכי טוב לקחת משכנתא. דברו איתי, חנניה דנינו, מאני HD, ייעוץ משכנתאות ופיננסים, אני כאן בשבילכם.